שלום לכולם, שמי רוני פאר ואני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בקו המוצרים של מאטרוקס. תחומי ההתמחות שלי הם תכנון של מערכות בקרה, מידול פיזי של מערכות ופתרונות לעולם הנדסת המערכת. היום אספר לכם על עולם המידול הפיזי של חברת מאטרוקס המבוסס על סביבת סימסקייפ. מטרתי היום היא להציג לכם כיצד שימוש בכלי הנכון למשימה הנכונה יכול לחסוך לכם זמן רב ולמעשה לנצל את זמן העבודה שלכם בצורה הטובה ביותר. הכותרת שבחרתי למצגת זו היא לעבוד חכם יותר ולא קשה יותר, ואני מקווה שבעוד מספר דקות תבינו גם למה. סיסטמטיקס היא בית תוכנה, ותפקידנו לסייע לכם הלקוחות להשתמש בכלים המובילים בתחומם בצורה הטובה ביותר. לצורך כך, אנו מעבירים מגוון רחב של קורסים והכשרות, מסייעים בפעולות הטמעת הכלים, וכמובן מלווים אתכם לכל אורך תהליך הרכש והתמיכה הטכנית. כחלק מעבודתי, יוצא לי להיפגש עם לא מעט חברות ומהנדסים המפתחים מערכות מורכבות הכוללות רכיבים מסוגים שונים. יש חברות המפתחות רכיבי תוכנה המאופיינים בפעולות input-output, כלומר מבצעים פעולות מחזוריות בצורה די שקופה על הכניסות בכדי לקבל את אפקט היציאה. מהנדסים אחרים מפתחים מערכות פיזיקליות הכוללות גם השפעות של זמן, ותכונות המערכת משתנות תוך כדי פעולה, כמו למשל מעגל חשמלי שמתחמם תוך כדי פעולתו. את כל התעשייה אני נוהג לחלק לשתי תחומים מרכזיים, תחום החומרה ותחום התוכנה והאלגוריתמים. הסיווג הזה לא נעשה רק כדי שאוכל לדבר בשפה ובמונחים הייחודיים לכל אחד מתחומים אלו, אלא גם בכדי שאוכל להציע פתרון שמתאים יותר לאופן העיסוק. למשל, עבור מישהו שמתכן מעגל חשמלי, בדרך כלל לא אשוחח על מימוש בעזרת מטלאב, בדיוק כמו שלמישהו שמפתח אלגוריתם לזיהוי עצמים בתמונה, לא אציע לדבר על פתרון בעזרת מעגלים טרמיים. ובצורה כללי יותר, צריך לזכור שלצורך פתרון של בעיה כלשהי, תמיד כדאי להשתמש בשפת התיאור המתאימה. וזה בדיוק מה שסימסקייפ מאפשרת לנו לעשות. סימסקייפ היא שפה מאפשרת לפתור, מאפשרת לתאר בצורה טובה ופשוטה יותר את הדינמיקה ואת השינויים החלים במערכות פיזיות, רב תחומיות, המאופיונות באקוזליות. כלומר, במערכות שבהן יש ממשק של פעולה ותגובה בין כל שני חלקים. למשל, אם אני מפעיל כוח על אלמנט מכני כלשהו, הוא מפעיל עליי בתורו כוח בחזרה. במעגלים חשמליים ניתן לדבר על זרמי זליגה, ובכל תחום ניתן למצוא את המקבילה לכך. כשאני מדבר על סימסקייפ, אני מדבר למעשה על מספר דברים. קודם כל, מדובר על הרחבה של סימולינק, כלומר אוסף של בלוקים, המאפשרים לי לתאר מערכות מסוגים שונים. שנית, סימסקייפ מאפשרת לי ליצור בלוקים חדשים בעזרת שפת תכנות ייחודית, הנראית מאוד דומה למטלאב. אני אראה דוגמה לכך בהמשך. מאחר והיא חלק אינטגרטיבי של סימולינק, אני יכול להשתמש בכל היכולות הקיימות של סימולינק, כמו יצירה של היררכיה, הוספה של תמונות ותיאור, האצה של ריצה בעזרת יצור קוד, וכמובן לבצע ניהול מעקב אחר המודל לאורך כל שלבי הפיתוח. ולבסוף, סימסקייפ משמשת כסביבת הבסיס לכל הכלים המתקדמים המאפשרים מידול פיזי. השימוש ברכיבים פיזיים בעלי יחידות וגדלים אמיתיים, השימוש בפוטרונים ייחודיים המאפשרים פתרון מהיר יותר של המשוואות מאחורי הקלעים, וכמובן היכולת לחבר בצורה פשוטה בין התחומים השונים, מאפשרים לכל מי שמעוניין בכך לעבוד עם כלים מתקדמים ויהודיים, המספקים יכולות מתקדמות. למשל, SimPower Systems מאפשר לתכן מערכות הספק חשמליות חד פאזיות ותלת פאזיות, והיכולות הנמצאות בו בצורה טבעית הן היכולות לחשב הרמוניות והשפעה על הרשת, לחשב תדרים פעילים, לבדוק נושאים של load flow ואף לדמות הקלות ברשת החשמל. כשאנחנו מדברים על תכנון של מערכות ובדיקה שלהן, אנחנו בדרך כלל מדברים על הפלנט או על התהליך תחת בדיקה. בכדי לבדוק את אופן הפעולה של הפלנט, אנחנו יכולים פשוט לבנות אותו מרכיבים אמיתיים. אבל אז זה כמובן יעלה לנו הרבה יותר כסף ומאמץ. לכן מגיע נושא הבדיקה בסימולציה. בכדי לבנות סימולציה, אנחנו צריכים להשתמש בידע שיש לנו לגבי התהליך, ולהפעיל את יכולת התכנון או התכנות שלנו. אחת הדרכים היא להשתמש בשפות תכנות, כמו Fortran או C או C++, אבל כאן אנחנו משקיעים הרבה אנרגיה בלהגדיר ובלהתחיל משתנים, בלדאוג לכך שהסינטקס שלנו נכון, ועוד הרבה מטלות. מה גם שבסופו של דבר קשה לדבק את הקוד, כי זה קוד טקסטואלי וקשה לזהות בו בעיות. בשביל זה, אנחנו נעזרים הרבה פעמים במטלאב ובסימולינק. בעזרת השפה המתקדמת של מטלאב, עם הפונקציות המוכנות בנוחות השימוש,
או היכולת האינרנטית של סימולינק לפתור משוואות ותנועה דינמית לאורך הזמן, אנחנו יכולים לקצר קצת את מאמץ התכנות. ולבסוף, אם נשתמש בכלי המידול הפיזי, נוכל לחסוך המון זמן, כיוון שנשתמש ברכיבים מוכנים, לא נצטרך לכתוב ולפתח משוואות מתמטיות, וגם המבנה של המערכת יראה בדיוק מה המערכת האמיתית. למעשה, בצורה כזו, אני יכול לבנות מערכות די מורכבות, גם אם אני לא המומחה הכי גדול לסוג המערכות הזה, או אפילו אם אין לי דוקטורט או אפילו תזה בהם. אני פשוט בונה את המערכת ובודק אותה ישירות בסימולציה. בואו נסתכל לדוגמה על מערכת של מנוע חשמלי. מנוע חשמלי מורכב למעשה משתי תת חלקים מרכזיים. חלק חשמלי, שמקבל אנרגיה חשמלית והופך אותה לזרם חשמלי, וחלק מכני, שמסתובב במהירות בהתאם לעוצמת הזרם. בין שני תתי החלקים הללו נמצא רכיב או אפקט, שמתרגם את הזרם למומנט על ידי שימוש בסלילים ובשדה מגנטי. בספרות, המשוואות הללו מתארות את השליטה במנוע. משוואה אחת עבור החלק החשמלי ומשוואה אחת עבור החלק המכני. לאחר שכתבתי וניסחתי את המשוואות, אני יכול לפתור אותן עבור המנוע שלי. כמובן שיש מספר דרכים לפתור את המשוואות הדיפרנציאליות הללו. אני יכול להשתמש בנייר ועיפרון, ובידע שיש לי בפתרון של משוואות דיפרנציאליות רגילות. אני יכול לפתור אותן בצורה סימבולית, בעזרת MATLAB והסימבוליק MATLAB Toolbox, ואני יכול גם לפתור בקלות בעזרת סימולינק. באיור הזה ניתן לראות את הפתרון בעזרת סימולינק למשל. אבל כעת נשאלת השאלה, למה בכלל אני פותר את המשוואות המתמטיות? אז אם נסתכל על הבעיה בצורה קצת שונה, נראה כי המנוע למעשה מורכב מאוסף של רכיבים. נגדים, סלילים, אינרציה מכנית, וכמובן הסליל המגנטי. אם במקום להסתכל על המשוואות, נסתכל על הרכיבים, נקבל את הדיאגרמה הבאה. דיאגרמה שבה רואים את צורת המימוש או התכנון של המנוע בעזרת סימסקייפ. ושוב, המטרה היא לפתור את הבעיה ולא הייצוג המתמטי שלה. שימו לב שהמעגל של סימסקייפ נראה ממש כמו המעגל התיאורטי. אם נראה את המעגל הזה למתכננים השונים, הם ידעו בדיוק מהו הרכיב הזה. עוד נקודה שיש לייחס לחשיבות היא מה קורה אם שכחתי למדל רכיב מסוים, או אם הפתרון עצמו מעלית אותי לבצע שינויים. למשל, הוספה של חיכוך או מעצורים מכניים. כיצד שינויים לא לינארים אלו יבואו לידי ביטוי במשוואות המתמטיות, אם אני בכלל אעשה את זה. צריך לזכור שאם חל שינוי כלשהו, הרי שאני צריך לפתור מחדש את סט המשוואות ולפתור אותן. וזהו לא תענוג כל כך גדול. בואו נעבור כעת למטלאב, ואראה לכם כיצד אני נעזר בסימסקייפ בכדי לפתור את בעיית המידול של המנוע החשמלי. בכדי להתחיל מודל חדש של סימסקייפ, אני יכול ללכת ל-New Simulink Model, או להקיש את הפקודה SSC New, כלומר סימסקייפ New. כשאני עושה זאת, נפתח לי מודל סימולינק חדש, וכן ספריית הכלים של סימסקייפ. בספרייה הזו ניתן לראות רכיבים מסוגים שונים, חשמלי, מכני, הידראולי ועוד. בנוסף, תחת ה-Utilities, ישנם בלוקים שמאפשרים לי ממשק לסימולינק וחזרה מסימולינק לסימסקייפ. אני אעשה בהם שימוש בדוגמה הזו. במודל עצמו שנפתח לי, אני יכול לראות שנבחר לי הפוטרן OD15S, שזהו פוטרן ייחודי למערכות פיזיקליות, ומאפשר לי עבודה טובה ומהירה יותר עם רכיבים אקוזליים. וכמובן מופיע כאן הבלוק, הסולבר המקומי של הרשת הפיזיקלית, שיאפשר לי לשפר את זמני ההרצה. הדוגמה שאנחנו נבלה כרגע היא המנוע החשמלי. לצורך כך, תחת סימולינק, אפתח את שני הספריות הרלוונטיות, את האלקטריקל והמקניקל. אגור את הרכיבים המתאים מתוך הסימולציה, ואחבר אותם. אז מתוך האלקטריקל אלמנטס, אני אבחר את האינדקטור, הסליל, ואת הרזיסטור. דבר נוסף שאני אגרר מכאן זה את האפקט שמתרגם את הזרם החשמלי לאלמנט סיבובי מכני, או ה-Rotational Electromechanical Converter. מתוך הסנסורס אני אבחר סנסור של זרם, ומתוך הסורסס אני אבחר מקור מתח נשלט על ידי סימולינק. בואו נחבר את החלק החשמלי של המעגל. וכמובן שמתוך האלקטריקל אלמנט שכחתי את האלקטריקל רפרנס או את האדמה. אז, אני אחבר את
צליל לאפקט, את האפקט לאדמה, את הנגד לסליל, את מד הזרם אני צריך לחבר בטור למעגל החשמלי שלי, ואת מקור המתח בצורה כזו. בזאת סיימתי למדל את המעגל החשמלי. את החלק המכני, אני אעבור לספרת הרכיבים המכניים. אז תחת ה-Rotational Elements, אני אבחר אינרציה, זאת בעצם האינרציה של המנוע שלי. אני אבחר Mechanical Rotational Reference, שזה בעצם רפרנס מאוד דומה לאדמה, או נקודת יחוס למעשה, כמו אדמה של מעגלים חשמליים. ואני אחבר גם Sensors, Ideal Rotational Motion Sensor. ואני אחבר את הסנסור עבור האינרציה הזו. אז זה בעצם הכל. חיברתי כרגע את כל הרכיבים, וכל מה שאני צריך עוד כרגע זה רק לאפיין את הערכים שלהם. אז אני אבחר את הערך של הנגד, אפשר לראות שזה 1 אום, ואם זה לא אום אני יכול לבחור יחידות מתאימות. חשוב לציין שסימסקייט תבצע את ההמרה המתאימה ליחידות אם אני משנה אותן. למשל אם פה את הערך של צליל, אני אשנה לאחד מיקרו הנרי, אז איפה שצריך, אז ההמרה המתאימה תבוצע. עבור התרגום 0.1, ועבור האינרציה 0.01 קילוגרם מטר בריבוע. מצוין. עכשיו אני רוצה למעשה לחבר גם את הפוטרן המקומי שלי. את הפוטרן אני יכול לחבר לכל מקום ברשת הפיזיקלית שלי, זה ממש לא משנה לאן. אני אחבר אותו לפה רק כדי שיסתדר לי מבחינת המעגל עצמו. נגדיל קצת. אוקיי, עכשיו בתור מקום מתח אני רוצה לחבר איזשהו סיגנל סימולינקי. אם אני רוצה לעשות דבר כזה, צריך לזכור שסימולינק זה סביבה שהיא חסרת יחידות, כלומר יש לה רק גודל. אם אני רוצה לתת לסיגנל הזה את הגודל, אני צריך להשתמש במתרגם הזה, כלומר בקונברטר מסימולינק לפיזיקל סיגנל. פשוט לחבר את זה כך, ועכשיו אלך לספרייה של סימולינק, sources, ואבחר למשל סיגנל של סטפ, סיגנל מדרגה. בואי נגדיר מדרגה שמתחילה אחרי עשירית שנייה, ומגיעה מ-0 ל-1. וכאן למעשה אני אתן ליחידה הזאת את היחידות וולט. אוקיי? אם אני רוצה להציג את הזרם שאני מודד, אז בצורה דומה אני בעצם צריך לקחת את היחידות, או את הגודל הפיזיקלי של 1 אמפר, או כמה אמפרים שיהיו כאן, ואני צריך לתרגם אותם חזרה למספרים לסימולינק. לכן אני נזהר ב-Physical Signal to Simulink Converter. Okay. באופן דומה אני אשתמש באותו קונברטר גם בכדי להציג את מהירות הסיבוב של המסה המכנית, של האינרציה המכנית. Okay. כעת למעשה סיימתי ואני יכול להריץ את הסימולציה. ברגע שעשה זאת אוכל לראות את הפרופיל של הזרם. אפשר לראות כיצד הזרם באמת יורד. באופן דומה אוכל לראות כיצד המהירות שלי מאיצה ומגיעה עד למהירות קבועה. אוקיי. עכשיו אני יכול לעזר בעצם בתכונות של סימולינק בכדי לבצע קצת מודיפיקציות. מה שאני עושה למעשה הרכיבים הללו, אלה הרכיבים שהם חלק מהמנוע החשמלי שלי. לכן מה שאני אעשה זה פשוט לסמן את כל הרכיבים, כפתור ימני על אחד מהם, ולהפוך אותם לרכיב חדש, או Create Subsystem. להיכנס פנימה לתוך הבלוק עצמו, ואשנה קצת את השמות. עבור החלק החשמלי, אני אשנה את הכניסה העליונה ל-plus, ואת הכניסה התחתונה ל-minus, ואת היציאות, אשנה ל- Rotation ו-Constant. עכשיו למעשה הרכיבים האלה הם חלק מהרכיב, כל הרכיבים האלה מגדירים את המנוע החדש שיצרתי, ואני אוכל לתת לשם הזה גם שם חדש, למשל נקרא לזה DC Motor, לרכיב הזה. אפשר לראות שהמיקום של הפורטים לא מסתדר למה שאני רוצה, אז אני אשנה את זה קצת. אז אני אגדיר את R כ-1 בצד ימין, ואת C אני אעביר גם כן לחלק הימני של הבלוק. כלפי חוץ.
כעת המנוע נראה כמו שרציתי, ובכדי לתת לזה אפילו עוד קצת ייחודיות, מה שעשה זה גם לצאת איזושהי תמונה על גבי המנוע עצמו. אז יש תמונה שהכנתי בראש, כדי להוסיף אותה, פשוט לוחד כפתור ימני על הבלוק, Mask, Create Mask, ופה ב-Icon Drawing Command אני פשוט כותב את הפקודה Image על DC Moto פקודה JPEG, ובזאת המסרפתי את הציור הזה למנוע עצמו. כעת כל מי שיסתכל על המערכת שלי יוכל לראות בקלות שאכן מדובר במנוע DC. אוקיי, בכדי לייצר עכשיו סימולציה קצת יותר אמיתית, אני רוצה לבוא ולהוסיף איזשהו עומס חיצוני שמופעל על גבי המנוע. לצורך כך, הלך לספרייה של Simscape, ל-Mechanical Sources, וחבר מומנט חיצוני. מסובב את הבלוק, ואת המומנט אני אחבר לתוך העומס על גבי המנוע עצמו, בין הנקודה שבה יושבת האינרציה לבין נקודת היחוס שאיננה זזה. אחבר את הכניסה שלי, שוב בעזרת שימוש בסימולינק לפיזיקל סיגנל קונברטר, והכניסה שאני נכניס תקרה אחרי 4 שניות, והעומס שאני אכניס הוא של 0.1 ניוטון מטר. אוקיי? ניתן גם יחידות של ניוטון כפול מטר. נריץ את הסימולציה, נסתכל על פרופיל הזרם, אפשר לראות שהזרם יורד ועולה, נסתכל על פרופיל המהירות, ונראה שהמהירות עולה ואז יורדת, כנראה שהמנוע הזה לא מספיק חזק בכדי להתמודד עם המנוע הזה. עכשיו שימו לב שבסימולציה שרצתי, בחרתי להציג שני פרמטרים, כלומר שתי גרפים, אחד עבור הזרם, אחד עבור המהירות. בסימסקייפ אני יכול לבוא ולהגדיר הרבה מאוד, יש כאן למעשה הרבה מאוד סיגנלים שרצים לי במערכת. אם אני רוצה לבחור להציג את כולם, אני יכול להיכנס לתוך תפריט ה-Configuration Parameters, תחת סימסקייפ, ולבקש כאן, תחת תפריט ה-Log Simulation Data, להקליט את כל הנתונים. שימו לב שזה יישמע לתוך משתנה שנקרא Simlog, וכעת לאחר שאריץ את הסימולציה, שאומר לי בתוך ה-workspace משתנה שנקרא Simlog. בכדי להציג את הערכים שהוא מכיל, להשתמש בפקודה SSC Explore על גבי המשתנה שיצרתי כרגע. ברגע שאני עושה זאת, נפתח לי למעשה Viewer חדש, שמכיל את כל הרכיבים במערכת שלי שהם רלוונטיים עם ערכים מסוימים. למשל, הרכיב שאני יצרתי, ה-DC Motor, מכיל בתוכו את השנאי, הנגד והאינרציה. למשל השנאי, אני יכול לראות עבורו את פרופיל הזרם ופרופיל המתח, עבור האינרציה אני יכול לראות את המומנט שמופעל עליה, ועבור הנגד את הזרם והמתח. באופן דומה אני יכול ללכת גם לרכיבים אחרים, למשל עבור ה-Current Sensor. את כל אחד מהגרפים האלה אני יכול לקסטם, כלומר לבצע קוסטומיזציה עבורו, למשל להוסיף לו איזשהו מרקר, ולהציג את ה-Legend שלו. אוקיי? וכמובן שאת כל הפיגר האלה שנוצרו, אני יכול גם לייצא החוצה לתוך פיגר של מטלאב, ולראות, ולהמשיך לערוך את זה בעצם בתוך סביבת מטלאב עצמה. אוקיי, אז ראינו בעצם דוגמה יחסית פשוטה של בנייה של מנוע חשמלי. ואני רוצה להראות לכם עוד דוגמה אחת שהיא מאוד קלאסית, שמדברים על משוואות ופתרון של משוואות דיפרנציאליות. דוגמה של עגלה, שמחליקה לאורך ציר X. אוקיי, אז יש לי עגלה שמחלקה לאורך ציר X, ובינה לבין קיר שהיא מחוברת אליו, יש איזשהו קפיץ ואיזשהו מרסן. אז המודל הזה למעשה פותר את הבעיה המתמטית הזאת. ניתן לראות כאן את הקיר, שזה ממש אדמה. ניתן לראות את הקפיץ ואת המרסן, ואת המסה. צבעתי אותם בצבעים שמתאימים לדיאגרמה הזאת שיצרתי. אפשר לראות שהכוח החיצוני שמופעל פה, מופעל בדיוק בין הקיר לבין המסה, כלומר לאורך ציר החלקה, וסנסור מכני שחיברתי בודק את המהירות ואת מיקום העגלה לאורך ציר X. כשאני מריץ את הסימולציה, אני יכול לראות מהו פרופיל המהירות ומהו פרופיל המיקום של המסה הזאת.
אוקיי, אז הפתרון הזה באמת הוא יחסית פשוט לפתור משוואה כזאת, גם אפשר לראות פה את המשוואה שמתארת את הבעיה עצמה. אבל עכשיו בוא נניח שהבעיה שלי היא טיפה יותר מסובכת. למה אני מתכוון יותר מסובכת? מה קוראים שלי שתי עגלות שמחוברות בטור אחת לשנייה וביניהן איזשהו קפיץ ומרסן. זה אומר שעכשיו אני צריך למעשה לכתוב עוד סט של משוואות מסדר שני, ולהגיע סט של משוואות הרבה יותר מורכב והרבה יותר קשה לפתרון. אם אני עובד בסימסקייפ, אז אני יכול לבצע את הפעולה הבאה. אני יכול פשוט לחבר את כל הבלוקים האלה ולייצר מהם למעשה בלוק חדש. אוקיי? כל נקודות החיבור האלה, בואו נסדר את זה קצת, למעשה אותה נקודה. לכניסה של הכוח אני אקרא F, לחיבור של הקיר אני אקרא Wall, ובקצה השני אני אתן את השם Right, כדי להראות שבעצם הכניסה הזאת מחוברת לחלק הימני של העגלה. אוקיי? בואו נסדר קצת את הכל. אוקיי? אז הנה יש לי כאן עגלה אחת, או קארט אחת. כמו שאת הסנסורים שכחתי לסדר, אז בואו נוסיף את זה. זה ה-Velocity, וזה ה-Position. אוקיי, אז כרגע למעשה שכפלתי עגלה אחת. ויצרתי רכיב חדש שהעגלה שמקבלת למעשה כוח חיצוני, חיבור לקיר או חיבור לחלק השמאלי שלה, ואיזשהו הכנה לחיבור לחלק הימני. כעת כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט לשכפל את העגלה, לחבר אותה במקום המתאים, לחבר כוח, למשל ניקח כוח כזה, נאפיין אותו לכוח כפול, אחרי 4 שניות, ולחבר את המדידים. אחרי שאני עושה את זה, אני פשוט צריך להריץ את הסימולציה, להסתכל על המהירות והמיקום של העגלה השנייה, מהירות ומיקום של העגלה הראשונה. עשיתי כבר מודל כזה עבור מערכת שכוללת בתוכה שלוש עגלות. רציתי להראות לכם בדיוק איך זה נראה. יש לי למעשה כאן עגלה אחת, עגלה שנייה, עגלה שלישית. בין כל עגלה לעגלה יש קפיץ ומרסן. אוקיי? וכשאני מריץ את הסימולציה, אני יכול שוב לראות את ההשתנות של המיקום ושל המהירות של כל אחד מהעגלות האלה. אז מה בעצם הרווחתי בזה? הרווחתי בזה שהשתמשתי בעצם ובניתי רכיב חדש, שנקרא עגלה. את הרכיב הזה אני יכול לשכפל. המשוואות המתמטיות שבכלל לא הייתי צריך להתעסק איתן, נפתרות בעבורי מאחורי הקלעים. ובסופו של דבר, אני מתמקד בבעיה עצמה, ולא במשוואות. למעשה סימסקייפ, יחד עם צוות המפתחים של MathWorks, פותרים את כל הבעיה המתמטית עבורי. כפי שציינתי קודם, סימסקייפ מאפשרת גם יצירה של רכיבים חדשים בעזרת שפה ייחודית, המבוססת על MATLAB. השפה מאפשרת לי מצד אחד לערוך רכיבים, ומצד שני להוסיף ממש תחומי פיתוח חדשים. למשל יצירה של דומיין חדש שכולל חומר חשמלי וחומר כימי יחדיו. אני אוהב לחשוב על סימסקייפ כעל דרך לייצר קוביות חדשות של לגו. למה להסתפק בחלקים שמספק לך יצרן אם אתה יכול להוסיף בדיוק את החלק שחסר לך? חשוב לציין שאם אני מעביר את מה שבניתי למישהו מחוץ לחברה שלי, אני כמובן יכול להגן על ה-intellectual property שלי על ידי השימוש בפקודה SSC Protect, שזו בעצם הפונקציה המקבילה ל-P-Code של MATLAB. אז בואו נראה דוגמה לשימוש ב-SimScape Language. אני אפתח דוגמה מוכנה, שקוראים לה SSC Ultra Capacitor, ומה שאנחנו רואים כאן זה למעשה מעגל חשמלי, אוקיי? שמורכב מאוסף של אלמנטים שמופיעים בספרייה של ה-Electrical Elements של SimScape, וכאן רכיב חדש שנוסף למערכת. נקרא לוסי אולטרה קפסיטור. עדיין בקליק על הרכיב הזה, אני יכול לראות את הסט של הפרמטרים והיחידות שמשויכים עבורו, ואם אני לוחץ כאן על הלינק הזה, אני יכול לראות את המקור, או את קוד המקור של הרכיב הזה. בואו ננסה להציג את כולם אחד ליד השני, ואז נוכל לראות בצורה יותר טובה את מה שקיבלנו.
אז, כאן בקוד אני יכול לראות למעשה את כל הקוד שמאפיין את הרכיב הזה. אז קודם כל נשתמש במילה ייחודית שנקראת component, בצורה כזאת אני יכול לצייר רכיב חדש, והשם של הרכיב זה לוסי אולטרה קפסיטור. שימו לב שפה מופיע התיאור של הרכיב, ואם אני מסתכל על הממשק למשתמש שבסוף אני מקבל מהבלוק עצמו, אז למעשה יש כאן העתקה בתוך הקוד עצמו. הנודס זה למעשה נקודות החיבור של הרכיב. אפשר לראות שיש לי פה שתי נקודות חיבור, פוזיטיב ונגטיב, שהן למעשה יחידות, כניסות חשמליות. הן מופיינות ברכיב עצמו על ידי שני פורטים למעלה ולמטה, או בחלקו העליון ובחלקו התחתון. בחלק העליון לפי הסימן פלוס, בחלק התחתון הסימן מינוס, ואפשר לראות את זה גם ברכיב עצמו. הפרמטרים של הרכיב הם 5, מופיע כאן גם הערך הדיפולטי שלהם וגם יחידות היחידות שלו, ואת זה שוב אנחנו רואים בממשק למשתמש. Nominal Capacitance, את V שווה 0, יישוב יחידות של 1, פרד. שוב, אוטומטית, סינטקט מאפשר לי גם לשנות כאן את הרכיבים. המשתנים, אלה בעצם המשתנים הפנימיים שלא נחשפים למשתמש, אלא משתמשים בהם לתוך פתרון של משוואות המתמטיות, I ו-VC. אנחנו נעזרים בקוד מטלאב בכדי לוודא שהמשתמש לא עוזים פנימה פרמטרים שהם לא מתאימים. למשל, אם הקיבוליות שלי קטנה מ-0, אני מוציא למשתמש איזשהו סיגנל של שגיאה. ולבסוף, אני מגדיר את המשוואות עצמם. קודם כל, אני יכול להגדיר משתנה ביניים שזה V, שזה בעצם ההפרש בין שתי הנקודות על גבי הקבל, ואת הגדרת המשוואות עצמם על ידי זהות. I מוגדר כהמשוואה הזאת, ו-V מוגדר כהמשוואה הזאת. שימו לב שאם אני צריך לגזור איזשהו משתנה מסוים או להשתמש ביכולות מתמטיות אחרות, אני יכול להשתמש במילה השמורה דריבטיב. אז I מורכב מזהות של גוזרת גם את משתנה הכניסה VC. לאחר שעשיתי זה, אני יכול לאפיין את הרכיב גם עם תמונה ייחודית משל עצמו, ולבסוף להריץ את הסימולציה ולראות כיצד המערכת שלי מתנהגת. בצורה דומה, אפשר להסתכל גם על הרכיבים בסביבות הרבה יותר מורכבות, למשל SSC, Engine, Cooling System, וזה מודל שלם של מערכת שמבוססת בקרת טמפרטורה על מנוע בנזין. כל הרכיבים כאן הם רכיבים שנוספו במיוחד לטובת הדוגמה הזאת. למשל הטרמוסטט הוא רכיב חדש, מתוך דומיין חדש שנקרא Engine Cooling Components. אוקיי? שוב, מופיעים כאן המשתנים שלו, הפרמטרים שלו, ההתחול של המשתנים, ולבסוף סט המשוואות שכמובן יכול להיות הרבה יותר מורכב מאשר מה שהצגתי קודם. למשל, הנפח כפול הצפיפות, כפול הקיבוליות, כפול הנגזרת של הטמפרטורה, שווה למשוואה עצמה. סימסקייפ יכולה לחסוך זמן רב בבנייה של אף טיפוס, בגלל היכולת ליצור קוד מהמודלים הללו. מכיוון אחד, ניתן לחבר רכיב תוכנתי ולהריץ אותו למול מודל הפלנט בסימולציה, בתהליך שנקרא Processor in the Loop. בצורה כזאת אנו מבטאים את הפונקציונליות של הקוד שרץ על גבי המעבד, למול סימולציה שרצה בסביבת סימולינק. בכיוון שני, ניתן לייצר קוד מהפלנט עצמו, ולהריץ לגבי חומרה יהודית. בצורה כזו ניתן לבדוק גם פונקציונליות וגם ביצועים בתהליך שנקרא Hardware in the Loop. משתמשים ביכולת זו לא מעט במקומות שבהם בונים סימולציות היברידיות וסימולטורים באופן כללי. מעבר למה שהצגתי היום, יש תוספות ורחבות בתחומים שונים. חשמלי או אלקטרוני, הידראולי, מערכות עיני הסיבוביות, מערכות מכניות תלת-ממדיות, וכמובן, כמו שציינתי קודם, עצים Power Systems. מידע לגבי כלים אלו ניתן לקבל באתר שלנו ובאתר של MathWorks. לסיכום, היום הצגתי בפניכם את סימסקייפ. סימסקייפ מאפשר לתכנון פיזי של רכיבים ומערכות במספר תחומים ולשלב את כולם יחדיו. ראינו כיצד סימסקייפ מאפשרת לנו להתמקד בבעיה ולא בייצוג המתמטי שלה, וראינו כיצד ניתן ליצור רכיבים חדשים בעזרת השפה הפיזיקלית, הסימסקייפ לנגוויג', וראינו כיצד ניתן לשלב אותות וחיישנים לתוך סימולינק ומתוך סימולינק. למידע נוסף, תוכלו להיכנס לאתר האינטרנט של MathWorks ושלנו בסיסטמטיקס ולקרוא עוד לסימסקייפ. אני אשמח כמובן גם לענות על שאלותיכם.
אם יש לכם, פשוט שלחו לי מייל, או תתקשרו אלינו ל-03-766-0101. נשמח לסייע לכם בכל מה שקשור לכלים שלנו ולסיסטמטיקס באופן כללי. היו שלום ותודה על ההקשבה.